שהמסע הזה במידה מסוימת עובד את החיים שלך בטח בחודש האחרון, ואני חושב שמעלה צריך לעשות כל מיני דברים שלא היה ברור שתעשי אותם, דיברנו על זה לא פעם, אבל אני אומר, בסופו של יום, כל זה מתגמד ונשכח, וכל מה שנשאר מלבד הסרט עצמו זה חוויית העשייה, ועל כך אני רוצה בפשטות להודות לך. הדיונים לגבי אמונה ואומנות, הסשנים בהם בחרנו את השחקנים יחד עם מיכל קורן, דיונים מרתקים על התסריט, העבודה אינסופית בחדר העריכה יחד עם שרון אלוביק והחברות שנוצרה בינינו, על כל את כל אלה אני לוקח אותי, וזו מתנה שהענקת לי. ממש באתם, וואו, זה ממש מרגש אותי להיות פה. ובגלל שאני לא יודעת מה אני הייתי פה ככה, אז אני אקריא. אז ערב טוב ומועדים לשמחה. וזה מאוד מרגש להיות פה היום, כי מה שקורה בארץ מרגש יותר מכל מה שקורה מעבר לים. אסף אמיר אמר לי פעם שאתה רוצה להצליח בחו"ל כדי לחזור הביתה ולספר שהצלחת. אתה צודק. כאילו כל הזמן רוצים לראות את החוויה הזאת דווקא מהארץ שלי, אוקיי? אז אני רוצה ראשית באמת להודות לכל מי שטרח להגיע עד חיפה כדי לברך אותי על המוגמר, זה לא מובן מאליו ומאוד מרגש. חשבתי לעצמי איזה דבר משמעותי אפשר להגיד בערב כזה, ובגלל שאני פטפטנית ללא תחתית, אז עלו לי פנינים רבות, ובגלל שאני שמעת לעצמי טרחנית, אני תדעו בדרך. למלא חלל זה מסע עדין מאוד, הוא מורכב מדעות שונות, השקפות שונות ואמונות שונות. ועוד לפני שהתחלנו זה היה נראה לי מורכב, עד בלתי אפשרי לגמור את המסע הזה בשלום. בניו שלי זה הרגיש כמו נסיעה בכבישים ללא מוצא, עוד לפני הכל. אז אמרתי פגישה מאוד חכמה שזה כמו להיכנס לגובה הראיות, ובחוכמתה הכתה אותי בנבוט אמיתי ואמרה, טיפשה, תאריה בעצמך. וזה היה חזק, כי לאורך הדרך ובסופה, כל המחלוקות וכל החיכוכים מתרחשים בקשן אחד, וזה בליבו של האדם. שם הג'ונגל האמיתי עם כל החיות וכל השדים. וזה נצנץ לי שנאמר על התורה שדרכי דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. לא נתיב אחד, אלא כל הנתיבים. ואם אין שלום, משהו כנראה יתקן מדרכה של תורה. אני חושבת שעד כה התעקמנו מעט, והתעקשנו להישאר על נתיב השלום. ואני רוצה להגיד תודה, תודה, תודה. כי זה כל כך לא מובן מאליו, וזה פלאי מאוד בעיניי ומצריך סבלנות של הרבה אנשים. וגם היום זה יום מיוחד, כי זה יום פטירתו של רבי נחמן מברסלב, הרבי שאמר שהשם מי שאומר, הוא אחד שלמד השם כבר כל החיים. והרבי היה פעם אחת בארץ ישראל, והמקום הראשון בו דרכו רגליו, הייתה העיר חיפה, והוא הגיע באונייה ביומיים לפני ראש השנה ונשאר לחול המועד סוכות. ובחורתו בחיפה ולהבדיל אלף אלפי הבדלות בחורתי ובחורתו של למלא את החלל בחיפה, וזה מרגיש כמו מברק חתום בנשיקה משמיים. המשפחה שעומדת מאחורי למלא את החלל היא רחבה ומבורכת, ולציין את כולם אחד אחד זה הכי ראוי אבל ארוך מדי. אז לפני הפרטים אני רוצה להגיד תודה לכל העוסקים במלאכה, שהביא החלק המיוחד והחד פעמי שלהם בעיה יוצא הסרט השלם הזה. ואני חייבת להודות לאבי מורי, אחיותיי, חמותי, גיסתי, גיסי, ילדיי שלא מבינים מה זה סרט, קל וחומר, מה זה פס אופיר, אבל במתיקות שלהם התפללו על זכיות והצלחה בלי סוף. ובמיוחד לבעלי, שאחרי שאני צוללת מהתחושה השקרית שאני יכולה לעשות את הכל לבד, ומעיזה לצלול למנהרה מפחידה שרצון אמיתי יותר אני מגלה, ששם אתה מחכה, חשוב, אצילי וחכם, להראות לי את האמת של הביחד. חיים בלעדיך אינם חיים. ולפני שנקרא לאנשים להיות עוד יותר קרובים, אני רוצה להודות למי שעומד לצידי, לטוב ולמותר. ותפקידו בקודש היה הרבה הרבה מעבר למה שרציתי, או שהוא היה חייב.
האבא של הסרט הזה, ובלעדיו הדברים לא היו כפי שהם. אסף אמיר הפיק מורכב הכל. הראשונות, שהם שם מההתחלה, עובדות כמו נמלים וראו דרכיהן והחכימו, שאין לתאר, תמי כהן וענק. חברה של אמת, עם עין מעולה וכוכבת בעצמה מלהקת, מיכל כהן. שלא נמצא איתנו היום, והדר שפרן! בנוכחות מלאה בחלל, מלפנים ומאחור מפיקה מתאמת, ומה לא, מיכל אליאב! מבין בעולם, מקצוען אמיתי, בנאי של אסתטיקה, אר דירקטור, אורי אמינו! באומץ שאין לתאר תלבושות, חני גורביץ'. בשקט ושלום הבקדים קטנים בגלגוליית הסדרסר דניאל חוז'סקי. היא נתיבותיה שלום באמת ונאמנות של חברה אמיתית עוזרת במאי עדי חלפי. בשלל דמויות אמיתיות על כל המורכבות והעדינות אחראים ניצבים וביט עם אורי גרודר. עוזרת, תומכת, דוברת כל מה שאני שוכחת, חברה עם עיניים חדות חדות, עוזרת אישית וניהול תסריט, גיא נחמני. בדיוק מופלא בתוך הפרטים והזקנים שהכי הפחידו אותי, המאפרת אתי בן נון. יד ימינו של המאסטר, שהתגלה כמאסטר בעצמו, עוזר צלם ראשון, עודד ישראלי. אחות, חברה, נשמה יקרה וכישרון גדול, בין היתר עוזר צלם שני, גל קרימר, היא באמת אחותי. הצטרפות, אבל פתאום הבנתי שבעצם באמצע הדרך זה קרה איפשהו בדרך, לפני שזה ממש הורגש, בכישרון מופלא, שמעצבת ותופרת, ובנאמנות אין קץ וחברות אמיתית העורכת, שרון אלוביק! ברגישות שחורת ניסן, באמת בנתיב השלום, במרכז תל אביב המשתפצת מקליט מוטי חפץ. מחזיק מקל שמרגיש שרביט, שומע את הכל אבל מקשיב למילים ולרגש. בום, אורן הרביב. בשקט, זמין להכל, נוכח בשוטים היותר חזקים של הסרט, גריפ נועם אייזנברג. האור הפשוט והכל כך מדויק, עוזר תאורה, רובן רוזנברג. המפנקת, המתחשבת והמחייכת, אודליה אפל. ואחרון חביב, ביחד עם זאת, בעל משמעות יקרה מפז, וגם מרגיש שהיה שם תלמיד, מרגיש ויודע, עיצוב פסקול אביב אלדמה. זה הצוות שלנו שנמצא פה היום, אנחנו נבוא לשחקנים שלנו. מי שהסרט כולו נשען עליה, זה
צעירה, מדהימה, פשוט שירה, דס ירון! Thank you.